הסיר של הבית ליערון. דיברנו על זה, ואמרתם, ליערון. כן, זה ממש לא צריך. האמת יש את רגע ברצף, יש במה הזאת מפה לבוא. היה שכשלעלות ולהתיישב, שזה, משום מה הם עושים את זה כמה שכאילו יודעים לכל שירותים, אבל אין לזה שום אחיזה. ואז צריכה להושיב את הילד. ואולי, בניגוד למה שאומרים הסקרים בליכוד, למשוך קולות של לא, אבל תראי, אני כל הזמן אני חושבת על זה. ככה הוא עושה. באמת, משום... מה זה כבר קוראים? אני נורא מוזר, כי היא דיברה על הקמילות. חושבים שהיא לא עושה הרבה ביחד. אז אם מישהו בא ואומר שהיא רוצה לעלות,